צהריים טובים, פייסבוק, יום ביוביות מהשטח. הנה יוסי הכריש, אני פותח. מבצעים סתימה פה בקיסריה, פתיחת סתימה אצל חבר, באח יקר, רוי שלא יצא לך על הפנים, יהרוג אותך. יוסי הכריש משחרר לנו את הקו. חזק, יוסי, חזק. הופ, חזק. תן לי רגע, תן לי אבא. תראה איך נפתחת הסתימה. ככה היא נפתחת מהר. עזוב, היא ירדה. אתה רוצה להיות במקצוע? ככה נפתח הסתימה עכשיו. פותחים את הסתימה. זה מהלחץ של הדיזה. נמשוך קצת אחורה. מנקים, עושים שטיפה לקו. שוך אחורה, שוך. כל הכבוד. אני הייתי איתכם ירום ביוביות מהשטח, 24 שעות, 2 ימים בשבוע. עוד פתרונות, צילום, סתימות, כל מה שקשור בביוב זה אנחנו. 24 שעות, 052 553 666. אחלה ערב פייסבוק. תן לו קצת, יוסי. שחק איתו.